כמה גדולה היא מעלת התפילה. בפרט שאדם מתפלל בדמע ובקול בכי, כי שמע השם קול בכי. ראינו את רחל אמנו כמה בכתה, כמה התפללה. אבל לאה אמנו כמה התפללה ובכתה, והיא זכתה לדברים גדולים. זכתה להיות עם יעקב, היא זכתה לבנים יותר מרחל. תפילות שלה, בחיות שלה. אז כל אחד צריך לדעת שתפילה זה משהו שהוא מחויב המציאות. תפילה זה לא איזה דבר שהוא ירצה להתפלל, לא ירצה לא להתפלל. זה משהו שהאדם צריך להבין שזה המנוע של החיים שלנו. מה שנותן לאדם הצלחה בחיים שלו זה התפילה. כמו שאנחנו כל הזמן מזכירים את הגמרא בברכות, קירום זולות לבני אדם, אלו דברים העומדים ברומו של עולם ובני אדם מזלזלים בהם. זה תפילה. אז למה בני אדם מזלזלים בהם? בואו נשאל, אם זה עומד ברומו של עולם, למה מזלזלים? כי אין לאדם מספיק אמונה שבאמת השם שומע אותו. אדם מכניס את הדעות המשובשות שלו לתוך התפילה. מה נראה לך שהשם שומע אחד כמוני? מה זה משנה מי אתה, מה אתה ולמה אתה? שומע תפילת כל פה. אתם יודעים מה זה כל פה? לא משנה מי זה, מה זה ולמה זה. התפללת? זהו זה. אתה ביקשת מהקדוש ברוך הוא עזרה? ביקשת עזרה מהבורא? תרם יקראו ואני אענה. כל אשר יקרא בשמי ימלט. הזכרת את שמו של הקדוש ברוך הוא. עצם העובדה שנתת ביטחונך בו, הקדוש ברוך הוא לא משיב את פניו של האדם ריקם. ואחד הדברים שגורמים לאדם גם לא להתפלל, זה אומר, שמע, הרבה פעמים התפללתי ולא ראיתי תוצאות. וזה שקר. כי תוצאות לתפילה תמיד יש. אך לא בהכרח תמיד שזה אינסטנט. זה במקום. לפעמים יש תפילה שנענית אחרי יום, לפעמים אחרי שנה, לפעמים גם אחרי 40 שנה. זה עובד. אבל זה שלא ראית תוצאות מיד, זה לא אומר שזה לא קיים. תפילה עולה למעלה. התפילה עושה את הפעולה שלה. ואדם צריך לדעת שיש למעלה מישהו שמצפה לתפילה שלך. זה לא רק מה, אתה מתפלל טוב כי אתה צריך. אתה משמח את הקדוש ברוך הוא בזה שאתה מתפלל. הקדוש ברוך הוא שמח לשמוע שיהודי פונה אליו. העצם הפנייה היא כבר קשר עם הקדוש ברוך הוא. הוא זוכר אותי. הוא יודע שאני עושה את הכל. הוא לא סומך על עצמו. אין אצלו את הגדר הזה בר מינן של כוחי ועוצם ידי. הוא יודע שאין עוד מלבדו. זה קודם כל גם כן בונה בך, בעצמך, אמונה תמימה. תראו את יעקב אבינו בפרשת השבוע האחרונה. למה הוא ניגש? ויגש יעקב. וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו ארץ עשיר שדה אדום, ויצב אותם לאמור כה תאמרו לנו בני עשיו כה אמר עבדך יעקב. עם לבן גרתי, ואחר הדעת, ולשאוב בחמור צאן ובמש ושפחה ואשתך להגיד לארנו לצחן בעיניך. רש"י אומר, יעקב אבינו ניגש לשלושה דברים, לתפילה, דורון ומלחמה. קודם כל תפילה. ויאמר יעקב אלוהי אבי אברהם ואלוהי יצחק אדוני אומר אליי שוב לעד זכרנו אותך ואתי ואימר קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך כי במקלי עברתי את הירדן הזה ואתה הייתי לשני מחנות הצילני נא מיד אחי מיד עשיו כי הרי אנוכי אותו פן יבוא ויקני עם הלבנים ואתה אמרת את אבתי ואימר ושמתי את זרעי כוחו להם שלא יספר מרוב. תראו כמה תפילה. אני לא מספיק לי שאני עושה פעולות. נכון, צריך לעשות פעולות. אדם לא יתפלל וישב בחיבוק ידיים. הנהג בהם מנהג דרך ארץ. הקדוש ברוך הוא רוצה מהאדם שיעשה פעולות. תעשה את ההשתדלות שלך. אבל אל תסמוך על ההשתדלות.
אתם מבינים מה קורה כאן? האדם עושה השתדלות והוא סומך על ההשתדלות. לא. תעשה השתדלות ותתפלל ותראה לקדוש ברוך הוא שעשיתי השתדלות רק בגלל שאתה אמרת לעשות השתדלות. אתה לא היית מעשה את זה, לא היית עושה את זה, ואיך מתפלל. אבל כיוון שאתה צווית לעשות השתדלות, איך המדרש אומר על הפסוק? ועשית, וברכה השם יברך בכל מעשי ידיך. אומר המדרש, תעשה, והשם יברך. חייב לעשות פעולה. למה אני עושה? כדי לצאת חובת ההשתדלות. אתה אמרת, אני עושה. עליו אחי, אני הייתי רק מתפלל. זאת אומרת ש... אני אתמול אמרתי לאחד האחרים פה. דע לך, אדם שאכל מן במדבר, ישראל היו אוכלי מן במדבר, אין אמונה לכאורה יותר גדולה מזאת. בואי נראה, הוא פותח את הדלת בבוקר, יש לו מן. עומר לגולגולת. אתם יודעים מה זה? בדיוק כמה שיש לו אנשים בבית, לפי זה יורד לו מן בדלת. ושתי אנשים מקבלים במנה שלהם. שלושה, שלושה, חמישה, וכן על זה הדרך. מדהים. בדיוק מה אתה צריך, זה מה יש. אז איזה אמונה הזאת? וואו. אתה רואה את הקדוש ברוך הוא העיני העיני. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מי מאמין יותר גדול? מי שפותח דלת ורואה מן, או מי שיוצא לעבודה? תדעו לכם, אחד שיוצא לעבודה, אמונה שלו היא הרבה יותר גדולה צריכה להיות. כי אני צריך לעבוד, ובשאני עובד אני לא רואה שזה השם עשה זה. אני הלכתי ואני אני עשיתי, אני עשה, אני אסבול מהמלט, אני הלכתי, אני קניתי, אני בניתי, אני קיבלתי מזכורת. אז זה אני. פה להאמין הרבה יותר קשה מאשר מן. מן אתה רואה, אין ינק זה מהשמיים. אבל להגיע למצב שאני עובד, ואחרי הפעולות שלי, אני מאמין שזה לא בכלל לא אני, אלא מידך המלאה הרחבה והשירה והפתוחה, זה אתה זן ופרנס לכל מקרנרים והצקינים. פה זה הרבה יותר גדול. תדעו לכם רבותיי, לחיות בעולם הזה בטבע, ולהאמין שהטבע הוא אלוקות, זה האמונה הגדולה. וזה מה שבאמת, אנחנו מתקרבים לחנוכה. אז בחנוכה, אחת השאלות הידועות של הבית יוסף, זה... למה אתה חוגג 8 ימים חנוכה? הרי מצאו שמן ליום אחד. נכון? פח שמן הספיק ליום אחד. ודלק 8 ימים. אז ממילא נס היה רק 7 ימים. כי מה שנהיה נס זה היום השני והשלישי והרביעי והחמישי, זה הנס. אבל לכאורה היום הראשון הוא לא נס. יום הראשון היה לך שמן. הוא ידחה לדלוק יום אחד, הוא דלק עוד 7 חוץ מזה, אז זה 7 ימים נס. אז הרבה תירוצים נאמרו על זה, אבל אחד התירוצים הנפלאים זה שעצם העובדה שהדלקת ביום הראשון ושמן דלק, עצם העובדה ששמן דולק זה נס גדול. זה שאתה רואה שמן דולק, מה אתה אומר לעצמך? דרך אחד אומר לך, וואי, שמן דולק. אם אתה מפגר, בטח שמן דולק. לא! זה אלוקות! מה אמר רבי חנינא בן דוסא לבת שלו? ומדוע מה אמר לה? אברהם מספר במסכת תענית שרבי דוסא חנינא בן דוסא בערב שבת רואה את הבת שלו עצובה. אמר לה, ביתי, מה קרה? למה את עצובה, ביתי, מה קרה? אמרה לו, אבא, היו עניים מרודים. באתי להדליק נר שבת, ובסוף לא היה שמן ושמתי חומץ. איי, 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 חומץ, יין שהחמיץ. זה לא חומץ שלנו, חומץ סינתטי, לא היה להם. יין. תנסו להדליק יין בבית, תגידו לי מה התוצאות. יין מכבה את האש, יין הוא מימי, אין לו שום קשר לבערה. אין בו חומר בערה, הפוך, יש לו חומר שמכבה את האש. חיים, בדיוק שאני מסתכל על ביתו בתמיהה ואומר לה, אני לא מבין, כאילו, מה את ניבלת? מי שאמר לשמן וידלק, יאמר לחומץ וידלק. מה זה מי שאמר לשמן וידלק? מה זאת אומרת? שמן הוא דולק? לא! מי שאמר לשמן וידלק. ברוך שאמר והיה העולם. אתה רואה עולם, זה לא נהיה לבד, היה מישהו שאמר והיה העולם. הרים, גבעות, עצים, חרקים, פשפשים, יתושים, זבובים, נמלים, חיפושיות. הכל זה במאמרו של מי שאמר והיה העולם. ואותו מאמר שנאמר אז בבריאת העולם עד עכשיו מהווה ומחיה כל ברואים של הקדוש ברוך הוא. ובאותו מעמד הוא אמר לשמן לדלוק ולמים לא לדלוק. אז הוא אומר לו, מה הבעיה? מה את חושבת, ששמן דולק? לא, שמן לא דולק. השם אמר לו לדלוק. אז אם השם אמר לשמן וידלוק, הוא אמר לחומץ וידלוק. ודלק אותו הנר עד מוצאי שבת. חומץ דלק. אני צריך להבין?
זה התירוץ. גם היום הראשון שדלק השמן זה נס. למה? כי עצם העובדה ששמן דולק זה נס. מה אתה חושב ששמן דולק זה לא נס? שמן דולק בפני עצמו זה נס. מה אתה חושב? שמן לא דולק. כל בעירה היא נס. כל בעירה היא נס. כל נשימה היא נס. כל שמיעת האוזן היא נס. כל דיבור שיוצא מפי הוא נס. כל תזוזת היד היא נס. מה זה נס? מה אנחנו רואים נס? אנחנו רואים נס משהו שהוא לא טבעי. אני אשאל אתכם שאלה. היום שאתה יוצא לחוץ, בפרט רואים את זה מתי שיושבים ללמוד כל הלילה. בדרך כלל שאתה ישן, ישנת בלילה, קמת בבוקר, ולא ידע בשכבה בחומה. כשאתה יושב כל הלילה ללמוד, אתה מסתכל, פתאום אתה רואה חושך, פתאום נהיה עלות השחר, אתה רואה מתחיל קצת להיות כזה אדום, ולאט לאט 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 העולם מהיר. כדור השמש הולך ועולה, השתבח שמו לעד, השמש עולה ממעמקי הים, זורחת ממזרח שמש עד לבוא. עד נכון היום. עד נכון היום, נכון היום זה חצות היום שהשמש בראש כל אדם כלשון הגמרא. וואו! אתם ראיתם פעם מישהו שמתפעל משמש? זה טבעי. אני שאל אתכם שאלה, ידידיי, תארו לעצמכם שהעולם שלנו היה נברא ללא שמש. והיינו כל החיים בחושך עם נרות, בעששיות, וכל מיני, אני יודע, פטיליות למיניהם. וכך היינו יושבים עם הדברים הללו. טוב, יום אחד המורה העולם היה שולח את משה רבנו ואומר לו, לך הודע לישראל, מתנה טובה יש לי בבדק נזי ושמש שמה. מחר בבוקר יהיה זה האות. אתם יודעים מה היה קורה לנו שרואים את השמש עולה? אתם יודעים מה זה עוצמה של שמש? עזבו, זה שהשמש גם מבשל את הפירות וגם נותנת ויטמינים וגם מחיה את כל הברואים בתוך המים, אלמוגים, כל אלה לא יכולים לחיות בלי שמש, אין מציאות. כל זה חייב שמש. כל הבריאה הזאת בלי שמש מתבטלת, כולם מתים. שתבינו, החום של השמש, האנרגיה שהיא נותנת, בויטמינים, כל שמש זה חיים. תארו לעצמכם שהיינו חיים כל החיים ככה בחושך. ראיתם פעם, אתם יודעים, מגרש ספורט? איזה כמות של פנסים, מדהים. אנשים אומרים לך, אור יום, אור יום. זה אור יום. תדליק את הפנסים האלה ביום. זה הוסיף לך משהו? שרגה בתיאר המעיין, נר בצהריים, מה מועד? זה לא הוסיף לי כלום, זה שטויות. חבר'ה, כדור אש אחד מאיר את כל הגלובוס הזה. כדור אחד. ענק, שיש בו פיצוצים איומים, הרבה יותר גדולים מ-100 פעמים אטום, בתוכו פיצוצים כל רגע, וחומר האנרגיה שלו הפנימי הוא אף פעם לא נגמר, אתם חושבים? מי מתדלק את השמש? איך היא לא נגמרת? מה זה? מה יש בפנים? מישהו פעם חשב על זה? אחרי זה מטורף. איזה אור. בא הקדוש ברוך הוא אומר לך, תשמע, מחר בבוקר יהיה איזה אות. כל הלילה אתה לא ישן, אתה רק רוצה לראות אותו. יא, יא, וואו, כולם היו צועקים. אתם משוגעים? למה? כי זה לא היה רגיל. זאת אומרת, משהו לא רגיל נראה לנו כנס. משהו שהתרגלנו פה מפסיק כבר להיות נס. רבותיי, זה נס שאנחנו הולכים על הרגליים. זה נס שאנחנו נושמים, זה נס שאתה אוכל, לא נכנס לך אוכל לקנה ואתה לא נחנק. זה נס שאין לך כל מיני טעויות בבטן וטעויות מהמוח. טעות אחת אתה איננו. הכל שם מסורכן, מי שיכול, אם היינו חיים רק לנתח בפרומיל של הפרומיל של הפרומיל, מה קורה במוח שלנו, היינו מתעלפים. אתם יודעים כמה פעולות הדבר הזה עושה בשנייה? אין לכם מושג, כל מה שקורה לנו בגוף עכשיו זה פקודות של המוח. ידיים, עיניים, אני מדבר איתכם, האוזניים שומעות, אני מעכל את מה ששמעתי, העין זה מצלמה, אתם יודעים, בן אדם שרואה תמונה, הוא רואה תמונה הפוכה, המוח מיישר את התמונה. אתם יודעים כמה פעולות הוא עושה ברגע, זה שיגעון, אין מחשב כזה בעולם ולא יהיה, לא יהיה. הכמות של הזיכרון שיש לך במוח, 100,000 מחשבים אין להם את זה. אדם לא נעצל כלום עם המוח שלו מכמה שיש לו זיכרון בפנים. שתבח שמו לעד, אנחנו חיים עם זה, כאילו זה, אהלן, אהלן, קוראים זה החבר'ה, אהלן, שלימי, אני חושב, הלו, אתה מבין מה שקורה איתך? אנחנו מבינים מה שקורה כאן? זאת אומרת, רבותיי, כל הניסים, כל הדברים בעולם הם נס. אתה מתקרב לחנוכה. על הניסים ועל הפורקן. תגיד לי, אדוני, עזוב אותך מחנוכה רגע. לא שאני לא מייחס חשיבות חלילה לחנוכה, אבל חנוכה הוא כזה קטן.
כזה קטן. אתם יודעים למה? כי הוא היה פעם אחת. אתם יודעים כמה דורות אנחנו נמצאים ככה שרוצים לבלוע אותנו? עד לשנייה הזאת, כולם מחשופי שיניים רוצים לבלוע אותנו, מי זה שומר עלינו? אין שום היגיון בעולם. גויים לא מבינים את זה, איך העם הזה קיים. אף אחד מהגויים לא מבין איך העם הזה קיים. כולם רוצים למשוך אותנו מכל כיוון. אבל הקדוש ברוך הוא תופס להם את הפה, ואומר להם הרצה, דיר בלק, אתם לא זזים. הקדוש ברוך הוא תופס את פי העריות כמו ש... וואו, וואו, איך אתה מתפעל מזה שמספרים לך על ארוחה עם הקדוש שישב ליד עריות? יו, איך הם לא אכלו אותו? אר שלי, ואיך העריות האלה לא אוכלים אותנו? אתמול היה פיגוע בכותל, שלשם היה פיגוע ביפו. מח שמה ויאבד זכרם. אתם יודעים, זה ניסים. זה ניסים. תראו לעצמכם שמה שקרה אז ברמלה, עכשיו כולם חלילה. אתם יודעים מה יכול להיות פה? הם גם גרים בתוכנו. אתם יודעים מה הולך כאן? מי שומר עלינו? תגידו, אתם, הצבא? מה יראו עליהם? מים? מה הם יעשו? מה הם יעשו? תגידו לי אתם. מה הם יעשו? היום אנשים מפחדים להשתמש בנשק, מפחד לשבת בכלא, הוא מפחד להשתמש בנשק, הכל נהיה פה הזוי. ועם כל זה, איזו שמירה של הקדוש ברוך הוא, תלכו צהרות לנו בעיניים, תראו, צבא לא יגן עליכם, יש לכם צבא ואתם תראו, אני פה. רבותיי, אין פה שום היגיון, תדעו לכם. הערבים יש להם רוח גבית היום, יכולים לעשות מה שהם רוצים, לא עושים להם כלום. למה הם לא עושים? שלא אחד בלבד עמד ולא אחד בלבד עומד. כל רגע. והקדוש ברוך הוא מצילנו ידע. ניסיך שבכל יום עימנו, כל רגע, כל שנייה זה נס, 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 נס ונס. איי, אנחנו לא רואים? עוורים. לא רוצים לפקוח עיניים. מעדיפים להאמין בטבע, מעדיפים להאמין, תשמעו, הם יודעים שיש לנו צבא. שטויות ואבלים. שטויות ואבלים. אנחנו כאלה קטנים, כאלה קטנים, חסרי אונים. אנשים באים, אנחנו הצבא הכי טוב בעולם, הכי חזק בעולם, חזק וברוך, ומה אתה עושה עם זה? חיילים מקבלים כפות מערבים? מה אתה עושה עם זה? ספר לי. מה? הידיים שלהם היום הזוקות ככה. רבותיי, לא היה כזה דבר בעולם. כמה שהיו מצבים בעם ישראל, לא היה דבר כזה. יש לך צבא? זה בבחינת בר מינן, כמו בכללות שאורך תבוח, נהלך ולא תאכל מנה. יש לך צבא? והידיים שלהם כבולות, ככה. ככה. שוטרים מקבלים מכות מערבים, עומדים כמו בובות מטווח, מפוצצים אותה. אין כלום. בדואים עכשיו בונים, קיבלו שטחים בלי סוף לבנות, מתנה מהמדינה, מחווה לאבו מאזן. בונים, תנסה אתה להוציא מרפסת, תוריד לך את הראש, תוריד לך. צו הריסה וכנס, ואל תשאל מה לא. מה, מה, תספרו לי אתם. יש משהו אחד שאתה יכול לאחז בו חוץ מאמונה בבורא, תספרו לי אתם. זאת אומרת, אני רוצה לדעת, שמישהו יגיד לי הגיונית, מה הולך כאן? ניסיך שבכל יום עימנו, נס חנוכה זה ענק, אבל זה אוקיי. אבל פה זה נס של יום, יום. שמונה ימים, לא שמונה ימים, רבותיי, מאז בריאת העולם, ועד רגע זה, אנחנו נרדפים. בסטטיסטיקה, עזבו, לאן אתם הולכים רחוק? אתם יודעים איזה גודל הייתה ממלכת סיחון? אין סוף. איפה הם? אין סיחון. איפה עוג? אין עוג. איפה האמורי, החיווי, הגרגשי, החיווי, היבוסי? רבותיי, עמים שלמים נכחדו מהעולם, שם אין כלום. חזקים. אשר כגובה הארזים גובהו, ככה כתוב, ממשיל אותם. חזקים והחסונים כעלונים. ספו תמו מן בלעות. ואנחנו, היהודי, המעוך הזה, הנרדף הזה, הבזוי הזה, השפל הזה, היהודי שהפך להיות רשות הרבים, שמי שרוצה מכה אותו, ואף אחד לא יכול להגיד לו כלום. מי יגיד לך? תעשה מה שאתה רוצה ביהודי. יהודי זה שטח הפקר. והיינו בכל הגלויות, ובכל השמדות, ומה לא? אין עם בעולם שעבר את מה שאנחנו עברנו. אין. אל תחפשו כי אין. לאף אחד לא הציקו בגלל הדת שלו כמו לנו. אין דבר כזה. ואיך אנחנו בכל זאת נמצאים פה? איך? אנשים שואלים שאלות. כן, שאלות. שאלות קשות לפעמים. יש כאלה שואלים שאלה שאסור להגיד את זה. איפה הקדוש ברוך הוא היה בשואה? אז בעל הסולם היה אומר שאסור לדבר על השואה, שמי שמדבר על השואה זה כמו מדבר על לשון הרע על הקדוש ברוך הוא, כך הוא היה אומר. אבל אני רוצה לומר לך דבר אחד פשוט. קודם כל, השואה כתובה בכללות.
יישא על שם על, עליהם, אני לא אומר חס ושלום בלשון נוכח, כי כך כתוב, אסור לפני ציבור, גוי עז פנים מרחוק, אשר לא יישא פני נער, בני זקן לא יכון, וואי, בר מינה מה שכתוב, וראו את זה, הנה, הנה, כאחד על אחד. שתיים, איפה הוא היה? הוא היה תמיד איתנו. והראיה, שלא חיסלו אותנו. אין שום היגיון בעולם שהם לא מחסלים את העם הזה עד הסוף. אם לא הקדוש ברוך הוא, אין שום סיכוי, רבותיי, הם עבדו כמו מכונה הכי משומנת בעולם. והכי מעניין, זה דווקא בדיוק אחרי השואה, צמחה למדינת ישראל. דווקא אחרי השואה. שזה היה הדבר הכי, הכי בלתי הגיוני. ותראה מה נהיה. שתקלו על ארץ ישראל. מי היה מאמין? ואותה ארץ ישראל, 40 שנה הגמרא אומרת, איך כתוב שמה? מעוף, מבהמה עד עוף השמיים נדדו הלכו. 40 שנה הייתה ארץ ישראל בולקה ובולקה. שום דבר לא היה פה. הבריטים העידו שכשהם היו פה, הם זרעו ולא גדל להם כלום. האנגלים, הבריטים, הערבים, כולם, כל מי שהיה פה, לא גדל כלום בארץ ישראל. יותר מזה אני אומר לכם. היום, היום, ארץ ישראל לא מסבירה פניה לאחרים, רק לבניה, רק לעם ישראל. זה דברים שתסקר עליהם, אתה מתעלב. אין בזה היגיון, זה לא היגיון בוטני. יש חוקי בוטניקה, מה זאת אומרת? אתה זורע גודל. יש אזורים כאלה, יש אזורים כאלה, כל דבר מתאים למשהו אחר. כלום לא גדל להם פה. הם התיישבו מהארץ הזאת. אמרו, פה לא יגדל כלום. אי אפשר לפתח את המקום הזה. הם צודקים? להם לא יגדל. יותר מזה אני אומר לכם, גוש קטיף. יהודים עשו שם את כל העניין של גוש קטיף בחבר קטיף, ליד עזה. עשו להם גירוש, קראו לזה התנתקות, גירוש. מה שצעקו שאסור לעשות לערבים גירוש, עשו גירוש ליהודים. רבו עם כהנא, צעקו על כהנא, למה הוא אומר לעשות גירוש לערבים? בסוף עשו גירוש ליהודים. ובגוש קטיף, היהודים זרעו שם, עשו את כל העניין של גוש קטיף, בירקים, ירקות ללא חרקים, וכל העובדים שלהם היו ערבים. נו, ומה קרה אחר כך? התנתקות. היה גירוש. הערבים ידעו את המלאכה המצוין, הם היו, הם עשו את זה. אבל אותם ערבים שעבדו בזה 30 שנה, 20 שנה, ניסו לשתול, לא גדל להם כלום. אומרים, אין לנו היגיון. הם יודעים את זה. הם יודעים את העבודה יותר דומה בעל הבית, הם עובדים. לא גודל. לא מבינים למה. ארץ ישראל לא מאירה פניה לאחרים, בפרט אלה שעשו רע לבנים שלה. כשעם ישראל נכנס לפה, רבותיי, התחילו לשתול, הכל פורח. הבריטים לא מאמינים. אנגלים לא מאמינים, ערבים, אף אחד לא מאמין. כי ארץ ישראל מראה את פניה לבניה. ארץ ישראל הייתה ריקה ושוממה. שמישהו יסביר לי גם בדברים הללו. ארץ אשר עיני אדוני הולך הבא מראשית שנה ועד אחרית שנה. זה לא עוד ארץ, זה הארץ. זה ארץ שלא נצרכת לא למלאך ולא לשר וממונה שיהיה עליה. הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה, כל מי שהולך לגור בחוץ על הארץ דומה כמי שאין לו אלוה. מי שגר בחוץ לארץ כאילו עובד עבודה זרה. מאיפה לומדים את זה מדוד המלך? שנאמר, כי גירשוני היום הסתפח בנחלת אדוני לאמור לך עבוד אלוהים אחרים. שואלת הגמרא, מי אמר לדוד המלך לעבוד אלוהים אחרים? אף אחד לא אמר לך את זה. אלא כיוון שגירשוני מסתפח בנחלת השם בארץ ישראל, הייתי צריך לגלות בחוץ לארץ ישראל לאמור לך עבוד אלוהים אחרים, כאילו עובד עבודה זרה. מה ההסבר לזה? כתבו שההסבר הוא פשוט. מי שנמצא בארץ ישראל בהשגחה ישירה של הבורא יתברך, ארץ אשר עיני השם אלוהיך בא, ישירות מהבורא. ישראל ישר אל, זה ישראל. חוץ לארץ, אתה כבר תחת שר. לכל עם ואומה יש שר בשמיים. אז השפע שלך יורד דרך אותו השר, אז זה כמו כמי שאין לו אלוה, כי אתה דרך השר מקבל את השפע שלך. אז אתה בבעיה. אתם שומעים מה אני אומר. זאת אומרת שכל אחד מאיתם צריך לדעת ש... אנחנו לא מתנהלים פה מול בני אדם. אתה מתנהל פה מול בורא עולם שהוא המנהיג, המנהיג בידיעה, הבלעדי של כל מה שקורה בעולם. אף אחד לא מחליט מה יהיה חוץ ממנו, אין עוד מלבדו. ואם אני אכיר בהכרה ברורה, שלמה וגמורה, שכל מי שעושה, עשה ויעשה לכל המעשים כולם כלשון הרמב"ן, אני אכיר בזה, הכרה ברורה, נדבר על הכרה ברורה, באמת, לא סתם להגיד בפה. אין ספק שאני אפנה רק אליו.
אני שואל אותך שאלה, יש לך אופציה לפנות לעובד במפעל, לבקש ממנו את העזרה במפעל, או לבעל הבית, למי תפנה? יש לך דלת פתוחה לבעל הבית, מישהו יש לך קשרים, כנס. אתה תדבר עם העובד במפעל? אתה תדבר עם איזה מנהל? בעל הבית. בטח שתדבר בעל הבית. אני שואל אתכם שאלה, אם אנחנו יודעים שהבעל הבית זה רק אחד, אתה תפנה לעובדים הזוטרים, לזה, תשמע, תעזור לי. אני רואה אותך בכלל, לא לעזור. אני פונה אליו. אני יודע שהוא אחראי על כל. איפה הבעיה מתחילה? שאנחנו לא מאמינים, כי בדבר הזה אינכם מאמינים, השם אלוהיכם. הוא יעזור לי, והוא. מי זה הוא? ארור הגבר אשר שם בשר זרעו, ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, והיה אדוני יפתחו. ארור, אתם יודעים מה זה ארור? מכולל. מעשיו מכוללים. מה אתה מאמין בבני אדם? אני פונה לבורא. אני מרים עיניים למעלה, לשורש, למקור. עכשיו יבואו השורשים והענפים. אין מעצור לשם נושע ברב או במעט. ואם לא הוא השליח לעזור לי, אז הוא יהיה השליח. אבל כולם שנוחים, הרבה שנוחים למקום. זה לא אתה, ולא הוא, ולא הוא, זה הוא. זה לא מסיר ממני את העניין שאני צריך להודות לאותו אחד שעזר לי. כמו שיש כאלה מנצלים את זה. אתה לא עזרת לי, זה השם. זה אדם כפוי טובה שאין לו מקום בתורה בכלל. ודאי שאתה חייב לו תודה גם לשליח. שואל אתכם שאלה. בעל הבית ציווה לאחד הפועלים להוריד לך לאוטו 5 ארגזים תפוזים. אז הוא שם את זה באוטו שלך ומצפה שתגיד לו תודה. אז הוא אומר לך, איך זה? יאללה, גמרת את העבודה חפף. איזה בן אדם אתה? פרא אדם. מי אתה? שהוא נתן לי. כן, אבל אני באתי לעזור לך. אני הורדתי לך את הארגזים למטה. אתה לא יכול לזלזל בשליח של המלך, כי המזלזל בשליח, כי המזלזל במלך. אז כל אחד צריך לדעת, לא לקחת את זה בצורה כזאת, צריך להבין. אם אני מבין שיש פה בורא עולם, יש כאן בעל הבית, ורק איתו אני מתנהל, נקודה. כולם בטלים ומבוטלים. ואני מאמין באמונה שלמה שאין עוד מלבדו. יש סגולה. שאמר אותה רבי חיים מוולוז'ין, תלמידו הגדול והמובהק של רבנו, אגרא, גאון רבי אליהו מוילנה עליו השלום, זכותו יגן על כל ישראל. הוא אומר שאדם שנמצא בצרה הכי הכי גרועה בעולם, לא משנה, באים להרוג אותו, לא משנה, אומר בשנייה הוא יכול לנצל. אומר, סגור את העיניים, ויבטל מעליו את כל המחשבות שבעולם, ויכניס לראש שלו, אין עוד מלבדו. אף אחד לא יכול לעשות לי כלום חוץ מהבורא. הוא אומר, מי שעשה את זה, בוודאות, ודאות, ודאות, 100%, לא 99.9, הוא יוצא מהבעיה. ומספר רבי חיים מוולוז'ין, אחד התלמידים שלי, היה ברוסיה. ומה קרה ברוסיה? הוא היה מוכר שם באיזה חנות, מוכר כל מיני דברים, פתאום הגיעו מהקגב. אתם יודעים מה זה קגב? זה להיפגש עם סמך מהם או איתם, זה כמעט אותו דבר. אין כמעט הפרש והבדל. זה מלאכי חבלה בהתגלמותם. לא משנה מה עשית, אתה השם. ושם זה סיביר ועינויים ירחם השם. עכשיו הם באים לבדוק את הספרים של המיסים. והיהודי הזה יודע שהספרים שלו הם לא בדיוק. ושם גם אם בדיוק זה לא בדיוק. אז בכלל אם אתה לא בדיוק, אז בכלל אתה לא בכיוון. מה הוא עשה? עכשיו הם עוברים חנות חנות, והוא לא יכול לצאת. הם בדרך אליו. אמר רבי חיים מוולוז'ין, אמר לי לעשות את זה. סגר את העיניים ואמר, אין עוד מלבדו. ריבונו של עולם, אין עוד מלבדך. רק אתה מנהל את העולם. הרוסים האלה הם אפס, והוא חדיר את זה ללב שלו לגמרי, והיה שלב לחלוטין. והוא מסתכל. הרוסים עוברים, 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 הגיעו חנות אחד סמוך אליו. צריך להיכנס אצלו. פתאום אחד הקג"ב אומר לחברים שלו, רעב, בואו נשב לאכול. יושבים אוכלים, אין אכילה בלא שתייה, אין זבח בלא נסכים. צריך קצת לחמם את הקנה. לחיים! למשה, לדוד, לשמעון, לאברהם, אל תשאל, קרא להם צחונה, הם שתו. שתו הכל. פתאום אחד מהקג"ב אומר לחברים שלו, נו, נכנסת בחנות זו. השני אומר לו, פה היינו.
אבל פה לא היינו, פה היינו, פה לא היינו, פה היינו, פה לא היינו, היינו, עברו לחנות הבאה. לא נכנסו לחנות שלו. אין עוד מלבדו. אומר, והאמנתי בזה באמונה שלמה, שאין להם שום שליטה עליה. כי רק הוא. וכך זה נגמר. זאת אומרת, רבותיי, שאם אני אגיע למצב שאני לא מאמין בכלום חוץ מכוחותיו של הבורא, אני חסין. איפה הבעיות מתחילות? הוא הגבר ששם בשר זרו. מאמין בבני אדם. לא מאמינים באף אחד, אחים יקרים, באף אחד אנחנו לא מאמינים. אנחנו מאמינים בבורא. כשאתה מתפלל ואתה פונה בדיוק למקור, אח שלי, הגעת בדיוק לנקודה הכי נכונה בקצפי תבן. זהו זה. לא צריך להגיע לאף מקום, דע לך. עיניים למעלה, איך הגמרא ביבמות? המתפלל צריך שישים ליבו למעלה ועיניו למטה. ישפין עיניו למטה. הלב שלך בשמיים. וכל כולך מתפלל לקדוש ברוך הוא בתחנונים ובערגה. ריבונו של עולם, תדע לך, אם אתה לא תעזור לי, אף אחד לא יעזור לי. אני אומר לך, אין מישהו שיכול לעזור לי, אני מאמין רק בך ואני בוטח בך. רבותיי, מי שפותח בקדוש ברוך הוא חייב לו. אתם שומעים המדרש אומר, חייב לו. אתה שמחת עליי? אני לא יכול לחזב אותך. אתם יודעים איזה מפחיד זה? זה כאילו חייבת את הקדוש ברוך הוא לעזור לך. אתם יודעים מה זה? זה מטורף! אז תגידו לי בעולם, רבותיי, אם יש כלי נשק כמו שלנו. כל כלי יוצר עלייך, לא יצלח. ייצרו טילים, ייצרו אטומים. כל כלי יוצר עלייך, לא יצלח. וכל לשון תקום מתח למשפט, כל לשון זה כל עם, יקום מתח למשפט, תרשי, הם יצאו רשעים. מה זה? למי זה? זאת נחלת עבדי אדוני וצדקתה מאיתי נאום אדוני. מי זה עבדי השם? מי נקרא עבד? אחד שמתבטל לאדום. אתה עבד. אז אני מתבטל אליך, אני יודע שאני בטל, הוא מבוטל, אתה המחליט. אני לא יודע כלום. אני כל כולי בעיניים צופיות רק אליך, ריבונו שלום, אני לא מאמין בשום דבר. אנחנו, יש פעמים שאנחנו אומרים, אין עוד מלבדו. חסר לנו את ההמשך. מה ההמשך? ואפס זולתו. את זה אתה שכחת. כל מה שזולתו זה אפס. פעמים אומרים, כן, נכון, אין עוד מלבדו, אבל אתה יודע, הוא המנהל. חסר לך את האפס זולתו. אפס. למה זה אפס? כל מה שזולתו, חוץ ממנו, זה אפס. מה כן יש? הוא. ומה עוד יש? הוא. ומה עוד יש? רק הוא. יש איזה שיר אחד של איזה אחד, אני חושב, לא יודע, אהון הרזה, לא יודע מי זה. אומר, יש הקודש ברוך הוא, יש רק הקודש, בעצם יש רק הקודש ברוך הוא. הוא כל הזמן חוזר. מה הוא אומר? תשמע, אין כלום. כל מה שאתה רואה זה אלוקות. ים זה הקדוש ברוך הוא. הרים זה הקדוש ברוך הוא. מכין הרים בגבורה, מכין הרים בכוחו נעזר בגבורה. ים, שתבח שמו לעד, איזה ימים, איזה גודל. לא התחלה ולא סוף. ולמקווה ארץ קרה ימים על הבית של העולם. רוקה הארץ על המים. פילי פלוט, שני שליש מהעולם, מים, שליש בשעה. איך הכל לא תובע? תבח שמו לעד, הוא מחזיק את העולם. כדור הארץ מסתובב 1,800 קילומטר בשעה. כולנו יושבים פה, מישהו שם חגורות לא לעוף? הכל בסדר? טיסה עברה בשלום? ברוך השם, שתבח שמו לעד. אם היה מסתובב טיפה יותר לאט, כולנו עפים, יותר מהר גם כולנו עפים. הסיבוב הוא מדויק, אלפית של האלפית של האלפית, מדויק. איך קוראים לזה? איך קוראים לזה? תולה ארץ על בלימה? עילת העילות וסיבת הסיבות? הוא המסובב. אדם רואה סביבון מסתובב. איזה יופי, איך זה מסתובב לבד? אהבל, אתה לא שם לב שלמעלה יש שופצ'יק, מישהו לפני זה עשה ככה? לכל סביבון יש צ'ופצ'יק למעלה. אתה רואה את הכדור מסתובב, יש שם צ'ופצ'יק, מישהו סיבב אותו. הוא הילה את העילות וסיבת הסיבות, שאת מושכת בחוטים. עולם לא מתנהל לבד. ג'ירפה לא ניתה פתאום גבוהה. לקחה צנטרום. היא פשוט נולדה ג'ירפה, כי יצר אותה הבורא התברך, ג'ירפה. איך יצא ג'ירפה בפעם הראשונה בבריאת העולם? ויכולו השמיים בארץ וכל צבעם, הגמרא בסנהדרין, כל צבעם. כל ברואי העולם בצביונם נבראו, בקומתם נבראו. מה? יצא מהאדמה. יצא ג'ירפה, אתה יכול יוצא מהאדמה פתאום ראש, עולה צוואר, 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 צוואר,
צוואר, בטן, רגליים, עולות, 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 וגרד להם גרדת בכוכבים. אתה מבין את זה? זה הקדוש ברוך הוא. בתיתב לאדוני מישור פר מקרין מפריס. גמרא, מה זה פר מקרין מפריס? מקרין מפריס? אומרת הגמרא, דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, התפילה שלי, ותיתב לשם עמה מישור פר מקרין מפריס. מה זה מקרין מפריס? הוא מקרין לפני שהוא מפריס. קרניים לפני פרסות. ראיתם פעם שור שיצא לו קרניים לפני פרסות? הוא יצא מהבית השניים שלו, הוא קרא אותה. יש בחור רחמן, מוציא את השור, יש לו רק אוזניים. הוא גודל, כל מו יוצא לו עוד קצת הקרניים החוצה. פתאום אתה רואה וואחד קרניים, וואו, וקרני ראים קרניו. אוי ואבוי למי שיעמוד מולו. שור שנברא בבריאת העולם, מקרין מפריס. קודם קרניים, אחר כך פרסות. למה? אולי בבטן של אמא שלו. איך הוא יצא מהאדמה בצביונו? שור! יצאו קרניים, יצא ראש, יצא גוף, שור עומד על הקרקע. אם היינו רואים את זה, היינו מתעלפים, איזה נס! ולמה כשפרה יולדת זה לא נס? ספר לי. ממה התהווה כאן בעל חיים? ביצה, יוצא אפרוח. בוקר טוב עולם, מה שלום כולם? אה, אישה כמו פינוקיו? כן. אתה הבנת את זה? מה? איך יצא פתאום עכשיו חתול עם האמליטה או דג פתאום מביצה יוצא? אתם מבינים על מה אתם מדברים? זה מטורף! עכביש רבותיי! אתם יודעים כמה ביצים הוא מוציא? פתאום אתה רואה מיליון עכבישים יוצאים. פעם מישהו דרך על עכביש? זה לא להאמין. זה הייתה אמא עכביש. התפוצצה לה הבטן רבותיי, יצאו לה מהבטן אולי 80 עכבישים הולכים. איפה כל זה מגיע? אתם מבינים? מה זה הסוד של הבריאה? זכר ונקבה, אפילו בעצים יש. יש לך עץ, זית זכר, את זית נקבה. דקל זכר, דקל נקבה. אם לא יהיה זכר באזור, הוא לא יופרה לעולם. הנקבה הזאת לא תופרה לעולם, העץ לא יצא פירות. אבל רגע, העץ לא יכול ללכת להתחתן. שלום, מזל טוב, רק מקודשת לי בטבעת זו, בזית זה. זה שם, זה שם. מי זה? הרבה שלוחים למקום. הדבורה באה לוקחת סוף מפה ורד לעץ ההוא, מעבירה אבקנים, היא מפרה את העץ ההוא. באה הטלף, מעביר מפה לפה אבקנים. פילי פלאות, פילי פלאות. מי זה עשה את כל זה? תגיד לי, משוגע? משוגעים אנשים. It is a long story, long המוח שלך, מדרום. מה הסטורי מורי? תסתכל מה קורה פה, משוגע. אנשים מטורפים. אף אחד לא עוצר לחשוב, בואי נה, תראה מה הולך כאן. הכל מדויק, התכלית הדיור. כל אחד קיבל בדיוק את הכישורים שהוא צריך אותם באזור הטרף שלו, באזור האכילה שלו. מה זה? טרף נתן לי רעב. רבותיי, אדם ידע. אין עוד מלבדו. לא היה ולא יהיה. אז פתח אליהו אומר, אנטו חד ולא בחושבן. מה זה? מה זה אתה אחד ולא בחושבן? אתה אחד ולא בחשבון. מה פירוש? כי לפי החשבון, אחרי אחד בא, שתיים. ולפי החשבון, לפני אחד בא, אפס. אתה אחד ולא לפי החשבון. לפי החשבון, אחרי אחד בא, שתיים. לא, אין המשך. ומה לפניך? גם אפס, אין כלום. לא היה ולא יהיה, אין כלום. היה, הווה ויהיה זה אתה. לפניו לא נוצר אל, ואחריו לא יהיה. ולא בחשבון. לפי החשבון זה הולך אחרת. אנטוחד, ולא בחשבון. אחדות פשוטה. בודאי, אם אנחנו נתאהב, צריכים להתאהב בקדוש ברוך הוא, להתאהב בו, להתאהב בקדוש ברוך הוא, לאהוב אותו. ואהבת את השם אלוקיך, אומר הרמב״ם, איך יהיה מתאהב? שיראה את ברואיו המופלאים. תסתכל על הבריאה. אתה מתעלף. אתה מתעלף, אתה אוהב את השם. זה יופי. איפה מתחילות הצרות? כן, זה טבעי. מה טבעי? מה יש לך מטבע? מה זה טבע? הטבע בגין תריה אלוקים. הנס הגדול ביותר עבודה זה בתוך הטבע למצוא את האלוקות. ואת זה מוצאים בתפילה. כשאתה מתפלל, דע לך בן אדם, כשאתה מתפלל, אתה את הטבע הופך לאלוקות. כי אתה אומר, תשמע, מה הבעיה שלך? אתה רוצה כסף, לך תעבוד. לא, אני לא מאמין בעבודה. ועוד אחרי מפלגת העבודה, אני בכלל לא מאמין בעבודה. אני מאמין רק בדבר אחד. אני מאמין בו יתברך. ואני יודע שהכל זה רק, הכל זה רק, כיסויים. עולם מלשון העלם. הקדוש ברוך הוא העלים את עצמו. הנת האל מסתתר. הוא מסתיר את עצמו. הקדוש ברוך הוא ענב. הקדוש ברוך הוא ענב. במקום גדולתו אתה מוצא ענוותנותו. אתה רוצה להאמין, תאמין.
הרצה להאמין, אל תאמין, הדלת פתוחה לכולם. בא להתאר, שעים ידו, תאמה, פותחים לו, אף אחד לא יפריע לך. אבל כדאי לך, כדאי לך, כדאי לנו, שהעיניים שלנו יהיו פתוחות. ונדע על כל דבר להודות. כן, להגיד תודה, מזמור לתודה, היו לשם כל הארץ. השם עוזר לך, תודה לו. להתפלל לפני, להודות אחרי. לא רק להתפלל ולשכוח, כמו שסיפרתי לכם, בזה אני אסיים. סטייפלר עליו השלום היה אומר, יש אנשים, יודעים רק לבוא לספר לי את הצרות שלהם. ואני, מה זאת אומרת, אני חייב להתפלל עליהם. אז אני מתפלל. ואני בצער על האנשים האלה, מתפלל עליהם. והרבה פעמים אומר, הם כבר נהיו בריאים והצליחו, אבל את זה הם לא מסובבים לספר לי. מה, לפעמים מתפלל מישהו שיהיה בריא, שיהיה בריא, הוא אומר, זה כבר יכול לאכול סוסים, הוא יכול לאכול, איזה בריא, זה כבר נהיה גוג'ילה, הוא אפילו יכול לאכול אותי. ואפילו לא בא להגיד לי שהוא בריא, הוא יותר בריא ממני. אתה יכול להגיד גם תודה. הרב, שתבח שיש כר כוח, תפילה, שתבח שמו, הכל טוב, תודה רבה. ודאי גם לקדוש ברוך הוא, התפללת אחרי זה. בלו של עולם, שתבח שתודה רבה. תודות, תזמור לתודה. זו העבודה, אחים יקרים. זו העבודה, ולעובדו בלבבכם, בכל לבבכם, אבל זו עבודה שבלב זוהי תפילה, צריך לעבוד. יכירו וידעו, כי לחתיכה קובר. אם אנחנו נגיע לכי יכירו וידעו, אנחנו נגיע לתיכה כל ברך, אנחנו משתחווה. משתחווה ונכרעה לפני השם עושנו. אם אנחנו נכיר ונדע שהכל מיתות בה, ודאי שיגיע לתיכה, תיכה כל ברך. כל הבעיה מתחילה שלא מכירים. שחיים בחיי החומר וטבע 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 וטבע, ובחיים שלו לא היה בשיעור טבע מהבול הזה. איזה טבע במוח שלך. כל אחד מאיתנו יתחזק. עזרת השם יתברך, שומע תפילת כל פה, ישמע תפילתנו ברצון. זכה אותנו להתפלל בצורה נכונה, כוונה ראויה, לקבל תפילתנו ברצון, אמן כן יהי רצון.